שלום גבילותיי. שלום. במצטבר יש לנו פה שניים ועוד שלושה, שבעה ילדים שאתם לא שולחים לבתי הספר, נכון? בוא נתחיל איתך דניאל, למה לא? את דניאל איננו שומעים. אז ננסה את סיוון. סיוון, למה לא לשלוח את הילדים? את האמת, אני שולח את הילדים. אצלי הסיפור הוא שפשוט אנחנו בבידוד מספר 11. וואו. אוקיי. אני החלטתי לשלוח... כרגע הגדול שלי בבידוד בבית. אנחנו שולחים אותם כי אני חושב שהפגיעה החברתית היא כבר גדולה מדי, כי הם בילו כל כך הרבה בשנה האחרונה, בטח ילד בן 11, ששנה שעברה את רוב השנה הוא בילה בבית בלימודים בטימס או בזום. אתם בעצם בבידוד רביעי, אני מבין, בחודש וחצי. נכון. תשמעי, זאת אומרת, הילדים כל הזמן בבית, הם לא הספיקו ללמוד יותר מדי. לא, הם לא לומדים שום דבר, זה הילדים כל הזמן בבית, וגם המלחמה בבית, לדאוג שהילדים יהיו מבודדים, אתה יודע, כדי לא לבדד את כל השלושה. ברור, עכשיו תגידי, מה אומרים לילד שסיים בידוד, הלך לשעה לבית ספר וחזר לעוד בידוד? הרי אני מניח שזה לא קל גם להסביר להם את הסיטואציה הזאת. מה שעצוב זה קודם כל שהילדים כבר מתורגלים לבידודים. שזה פשוט אבסורד, אבל כאילו מבחינתם זה מה שהם זוכרים. אתה מבין? זה כאילו כבר הדיפולט. אין פה איזו אמירה חדשנית. הם נכנסים לבידוד, הרבה פעמים זה מתחיל בבכי, שהם לא רוצים להיות בבידוד. היתרון הגדול שלנו, שאנחנו חיים בקיבוץ, אז אנחנו בערב והם... הילדים לשדות, אז כאילו, אתה יודע, לפחות לא כלואים בבית. גם משהו. 24 שנים. רעות, את אימא לשניים מכפר יונה, ואת החלט לא לשלוח את הילדים יותר למסגרת, אחרי בעצם הבידוד האחרון שלכם, נכון? נכון, לתקופת החגים, בעצם עד אחרי סוכות, הם לא ילכו למסגרות. למה בעצם, ואיך הילדים מקבלים את זה? אני מניח שהם קצת מתבאסים, לא? אנחנו התחלנו את השנה, הגענו בעצם לשלושת הימים הראשונים של הלימודים, כשביום השלישי, שהיה בעצם יום שישי, השלישי לספטמבר, קיבלנו הודעה שהגן של הקטנה נכנס כבר לבידוד. בגלל שהילדה המאומתת עוד הייתה בגן באותו זמן, קיבלנו בעצם את מלוא הבידוד, שבוע שלם אחרי קיצור, וכדי בעצם לא להכניס את הגדולה לבידוד, אז הפרדנו ביניהם, עוד פעם עברנו את הערב חג לבד. אני והקטנה לא היינו עם שאר המשפחה, רק שלי שובבו את זה לבד. ואחרי בעצם שזה נגמר, הבנו שזה בעצם זה לא ייגמר. הגדולה תחזור לבית ספר, אז גם עוד בידוד ועוד בידוד ועוד בידוד, ובסך הכל יש מעט ימי לימודים במהלך החגים. מה זה עושה לילדים? זה נראה לנו פשוט... רעות, מה זה עושה לילדים כל הניתוקים האלה? מבחינת לא ללכת לבית ספר או מבחינת הבידוד? לא, מבחינת ההרגשה, אתה יודע, את ההתנהלות, ההתנהגות. מבחינת כרגע של, שלא הולכת לבית ספר, נמצאים אצל סבתא שלהם, מבחינתם זה מאוד חופשת קיץ, עוד קייטנה, זה פחות נורא, הם גם ביחד, יש לי שתי בנות שהן מאוד קרובות, אז הן ביחד, אז הן יכולות לעבור את זה. בבידודים אנחנו מנסים להפריד כדי לא לבודד את השנייה, למרות שאנחנו לא שוברים, שולחים למסגרות, וזה הרבה יותר קשה לכל אחת מהן להיות שבוע בלי אחותה, וגם קשה לאחות לא להיות שבוע איתנו בבית. אז בשיקולים של בין להיות שבוע נעולה בבית, בתור ילדה, לא לראות את אחותך, לא לצאת החוצה, לבין ללכת לסבתא ובמקום לחצה בית ספר, אז הם מעדיפות ללכת כבר לסבתא. טוב. בשיקולים האלה, זה הדבר. את מצליחה להבין את המתווה הזה של איך מתנהלת מערכת החינוך? במתווה הנוכחי אני לא רואה מצב שאנחנו נצליח בכלל לקיים איזושהי שנה יציבה לילדים. אם ילד מגיע לבית ספר, אין שום חובת בדיקה, אמא שהכניסה אותנו לבידוד, מאחר ולא הייתה חובת בדיקה, לא נבדקה בדיקה מהירה לפני שהתחילה השנה, במצב הזה פשוט נעבור מבידוד לבידוד לבידוד, ואי אפשר לקיים ככה את השנה. התכונית חייבת להשתנות. אין להם פתרון, אל תבנו על זה. כן. טוב, יאללה, תודה.